אנחנו מול הכנסת ירושלים, אתם יכולים לראות שיש מלא אנשים, קמפרים מה שנקרא. אני יורד פנימה לצלם כמה אנשים ולהגיד להם שלום, ואני מכניס אתכם איתי, בואו. פה אתם יכולים לראות ילדים שמנצחים את הקוביץ, הם פשוט בדיוק ככה, כמו שאתם רואים, הם תוקפים את הווריאנט בצורה שלא משתמעת לשני פנים. תבואו חברים, הולך להיות פה ארוחת ערב, והולכת להיות פה קבלת שבת, ואם אתם לא פה אתם מפסידים באמת. מה אתם עושים פה? מנואל, להגיד שלום. למחות. אוקיי, אז תספרי לנו מה את עושה פה. באתי לתת את תמיכתי, אני מטפלת רגשית ואני נותנת מענה, בעיקר נראה לי שבמקום הזה צריך עזרה ראשונה נפשית. אני רוצה עולם טוב יותר לילדים שלי, ויותר חשוב לי שיראו ערבות הדדית, סולידריות, כל מה שקורה כאן, זה השיעור באזרחות הכי יפה לילדים. אפשר לצלם אתכם? שלום, שלום ילדים וילדות. זה המרפאה? אפשר להיכנס לצלם? זה המרפאה? מרפאת החירות. מה אתם עושים פה? אנחנו נותנים את שירותי העזרה הראשונה ושלא נזדקק. זאת אומרת, יש אפילו בתוך הדבר הזה, יש מרפאה, אם קורה למישהו, אם חותך אצבע, באים אליכם ואתם מטפלו. היום כבר לצערנו חתכו אצבע וגם חתכו, שרטו את הראש. אני נטלי וזו אדיס. אדיס ונטלי. מהמרפאה. מהמרפאה. זה, יש פה כפר שלם. על מה אתם מדברים? יש פה הכל. זה המזנון. יש פה אפילו אספרסו. יש פה ילדים, מכונת אספרסו. זהו, זה כמו בבית, לא, מה עוד צריך? זה ככה עושים מחאה. שם, יש לך תיק מאחורה. שכחתי את הברדק מאחורה, כן, אני עושה פה בושות, אני... משתדל, הוא משתדל. נפרק פה את ההפקה, אז ממתי את פה? מהשערה הראשונה, וחזרנו בעצם, חזרנו היום, חזרה לכאן. יפה, הוא נהנה, אתה נהנה פה? או שאמא סוחבת אותך ואתה אומר מתי זה נגמר? כיף, וואו, זה הדבר האמיתי. זה הדבר האמיתי. מה עוד מוחה צריך לבקש? יש לך פה אספרסו באהבה. אהלן, אהלן, תודה. אלון, בפינת האספרסו. וואו. אני קיבלתי קפה. מה את קיבלת? תראו, אם חשבתם שאנשים פה הם חיות אדם, אז לא, יש פה אפילו שירותים. אם מציצים בשירותים, בבקשה. בבקשה ילדים, מה עוד אתם רוצים? נכון? זה יפה. כולנו פה בשביל אהבה, בשביל החירות, בשביל אחדות. בשביל הקפה? בשביל הקפה. כן. בשביל סיגריה. אנחנו באנו. סתם לא מהשם. את הגעת לי פה, גברת. הגעת לי פה. גברת קטנה. עם אמא. אמא אמרה לך, בואי, אנחנו הולכים לירושלים? לא, אני אחכה. ביי, נועם. רגע, אני שם פה את הקפה. בוא נעשה חיבוק מצולם. כדי שזה יהיה, כדי שהיה אותו. יפה שאנחנו פה. ממש, וואי, זה נעים פה הדבר הזה, מה זה? יש לך, תספורת? וואו, זה לא כל יום, אני בסטנדרט, אני לידך ואני. לא ראיתי עוד אחד כמוך. באמת? איזה כיף, אוקיי. איך קוראים לך? קרן. שלום, אתם פה הרבה זמן? אנחנו מבאר שבע. וואו. אבל ההורים 20. אני חייב ללכת לצלם, כי יש פה כבר שמות של רחובות. בבקשה ילדים, שימו לב, בבקשה. מי הקים את הרחוב הזה? אנחנו. כמה ועד בית פה? כרגע זה לא. אתם גם מבאר שבע? את נשארת פה. אני פה. עד כמה את, אם אפשר לשאול? אני בת 66. וואו, כל הכבוד. כי אני לא נשארתי פה ואני יותר קטן, אני לא אומר את זה. יש.
שבת שלום. שבת שלום. בליים קנדה. איך אתה לא מכיר? בליים קנדה מסאוט פארק. סיל תפלה. פורקווה וזה טיסי. אני פה, אני פה כי ישראל זה מניפיק, זה מדינה משהו, משהו. זה תחיל. אבל חסר לי פה משהו, זה... הקרואסון הוא לא כמו בפריק. נו, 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 סיפה לקרואסון. נו, זה לפרידום. ביי. אז איך הגעת לפה, אדוני? מה? בשבוע עשיתי לך שתפה כזאת. מה אתה עושה פה? מה אתה עושה פה? פסגה, עכשיו... אני בא, אדוני, אני בא. איליאן, הוא לא נותן לנוח. באתי בעיקר מלא אנשים מדהימים, באמת. זה העיקר. מכל הארץ. מכל... ומלא ילדים, אגב. מה שלא ציפיתי, מלא, 30% לפחות. הביאו את כל המשפחה. מהדרום, מהצפון, איזה משפחה מאלת, באמת? יש שם שירותי טבע כאלה, שירותים מיוחדים, יש פה לא הרבה מסעיות, אבל חייבים לציין, זה בעיקר מכוניות משפחות, זה פחות העניין של שיירה של זה. אנחנו לא מדינת מסעיות, איליאן. אנחנו לא מדינת מסעיות. מצאת את זה מוכן והתיישבתי את זה. מאיפה הגעת? שוס. אני מכפר סבא. ולמה את פה? אני פה, כי הגיע הזמן להחזיר לנו את החוטי. עכשיו אתה בא. אני באתי לפני שעה. אתם נראים כמו שני אחים. זה מצחיק. זה נכון. איזה מזל שאני יותר יפה. יש לייב בתוך לייב בתוך לייב. מה זה אכלת בסבת האוכל הטעים? ועכשיו נברח כולנו ונודחה. אופלה, הנה אוהד, תגיד שלום לילדים. שלום. ראו את החולצה שלך? שלום! את סיימת? איפה החדר אוכל? אמרו שיש חדר אוכל. דודרוא! איליאן לא נותן לי יותר להתחלק. בוא אליהם, בוא אליהם, רוני, בוא אליהם, בוא. לאן אתה הולך? בוא לשם. אמרת מטבח, אמרת חדר אוכל. אני רוצה להגיד לך שהחדר אוכל הזה, בהתחלה זה היה גזייה ומוזס ניו קולינס ואימא שלו, באיזה קופסת שימורים. אחר כך זה נהיה גזייה עם זכחה, ואז בא מישהו לבשל מרק, ואז פתאום נהיו מדפים, ואז התחילו לבוא לכאן כל מיני דודות, כל חצי דקה עם עגלת סבתא. השאלה זה איך האוכל? זה אוכל של מסעדה, קהילה. שלום, אני הזמנתי שולחן לשניים. וואו, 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 וואו. וואו. ראית מה זה? תראו מה הולך כאן. זה שערוריה, זה און שלטון. אני הולך להצטלם עם המדפים, שלא יגידו שזה לא קרה. הנרות אבל לא נראה לי במקום איתו. רוני. אולי ניקח מפה כמה שקיות. רוני, תשכח. פניקסון, מאיפה כל המזון הזה? של 3,000 שקל והזמינו אוכל ביתי לכולם. 3,000 שקל והזמינו אוכל לכולם? ואז הבעל הקייטרינג הוסיף להם עוד 700 שקל והביא להם כמויות עוד יותר גדולות. הוא הביא יותר. הוא גם תרם, כן. איזה יופי. והם ארגנו פה אוכל ביתי לכל המאות אנשים שנמצאים פה. איזה יופי. אז עוד מעט תהיה פה ארוחה חגיגית. לחמים, סליחה. ראינו את רוני. אני מתעד את הפריסה. אז רגע, אנחנו מסתירות. לא, לא, אתם. בבקשה, ילדים. כיד המלך. זה שולחן קטן. רוני לה. יפה. אנחנו חוזרים הביתה ליפון, אנחנו הולכים פה במסעדה. אז נראה לי שדי סיכמנו יפה את ה... את האירוע של ערב שישי מול הכנסת, איך תתחיל פה ארוחת ערב, אז יש פה אנשים אפילו שמתפללים כאן, וראיתם הכל, ראיתם את האנשים, ראיתם את המטבח. כאילו סיימנו את הסיור שלנו בירושלים, במעל הפרידום, במעל ה... כי זה לא, אני לא יודע אם זה מעל מחאה, כי אני לא מרגיש מחאה, במובן הזה שאנשים שבאים לשבת פה הם... הם לא מוחים, הם פשוט הם נחמדים, הם קיימים, הם פה, הם באים להיות, וזה היה נורא יפה, נכון? כן.